נכתב לאחת ויחידה. את יודעת מי את. אולי לא תמיד אמרתי לך כמה את ואני ביחד מוצלחים, ואולי לא תמיד הודיתי לך על שאת מלווה אותי בדרכים, אבל כל יום מחדש את מצילה אותי, ולכן את תמיד בראש שלי. כן, קסדה? את תמיד בראש שלי. כי בדרכים אני שולט. בדרכים ששולט זה